יום לחג לאלפי נזקקים, כך זה נראה אתמול בחיפה. יותר מ-1,000 בני אדם צבעו על מסעית של עמותת יד עזר לחבר כדי לקבל חבילת מזון לפסח. חלקם אף המתינו בתור שעות ארוכות. כתבתנו סמדר פלד מוסרת כי במשרד הרווחה מדווחים על עלייה של 50% במספר הנזקקים לסיוע, אבל בעמותות טוענים שהמספר גבוה הרבה יותר.